שלום חברים, וכאן נשחק איתי והיום אנחנו משחקים מיינקראפט בעוד פרק. ובפרק הקודם שיחקנו עם חבר שלי אבשי, ובפרק הבא אולי יהיו איתי שני חברים, אני לא יכול להבטיח את זה, אבל יש מצב שבפרק הבא יהיו איתי שני חברים, ואנחנו נשחק במיינקראפט גם. ומי שלא יודע איך להיכנס למשחקי אונליין זה המיני גיימס, נכנסים למיני גיימס, זה מה אנחנו בהתחלה, זה שעמון. ועכשיו אנחנו נשחק באטל הפעם, כי בפרק הקודם שחקנו טאבל. ועכשיו בוא נסתרק, בוא נראה. אוקיי, נחכה. אנחנו בעצם משחק טוב שיהיה. אוקיי, אז נחכה, אנחנו תעלה. רואים כאילו שאם נכנס באמצע המשחק עומד ותעלה, גם בבטל וגם בטאמבל אותו דבר. זה כזה טוב. אוקיי. אפשר כזה, אם אתם לוחצים ב-R2 זה כאילו עושה מדבר, שומעים? שומעים כאילו עושה כל... הנה, עכשיו, ספיק. לא, סקאי. לא יודע, זה לא ספיק. מה זה? מה זה? מוזר. או, יאללה, נלחמים, איזה מוזר זה. הופה, שורה קרב לעץ. זה בעצם, אפילו ברזל. שוט, איזה מגן של גולד. דיימונד לא נראה שיש שורים של דיימונד פה, יש לנו רק גולד, איירון, אבן, ולא. כן צבח כזה, מסע, בדיוק, ובת, אוקיי. סתם באת אליו, הנה, כמו נעליים שם, אם אתם רואים. כזה. המנצח הגדול של השנה, סתם. וכאילו, אנחנו נשחק בכל דיוטי, גוסט, הנה. בואו נראה לכם בזמן שאנחנו מחכים. הנה, כל הדיוטי גוסט הזה. אנחנו נשחק בזה. מה זה, עם מישהו בקיר, ובלק אופס. יש לי המון משחקים. גם כל... אותי והכל, לא הכל, GTA והכל, ואחר כך נדבר על זה. בוא נעשה לנו תקשר עם מישהו איכשהו, אולי הוא יהיה איתנו, שיעזור. היי. מישהו, הלו. הנה, ככה עושים את זה עם שיודעים. הנה הכלב הנורא. מה זה בכלל? זה מאוד כלב. אני שונא זומבי. בגלל פעם קודמת שואל אותי. זה כמו הסקן של אבישי. גיא. מה? לא. לא נכון. עוד פעם הבאג הזה, לכולם זה קורה עכשיו. זה קורה לפעמים לכולם, לא? עכשיו התור לא מתחיל, כאילו. זה לפעמים קורה לך, לא הולכים עצמי. מה עושה? אי אפשר לעשות את זה. לא. טוב. נצא, מניח, כדי שזה לא ישעמם אתכם. מה אפשר לעשות פה? בואו נעשה רגע פרקור. בואו תסתכלו איך אפשר ליהנות מפרקור כאן. לא, מה? what? כן, what? תקול. יפ, כן! לא משנה. בואו נעשה באטל אחר. קרב אחר.
ויש את הזה של הנפילה. שזה טמבל, אני לא יודע איך אומרים את זה, אני אקרא לזה טמבל, זה נשמע כמו טמבל. מה אני אעשה? עוד פעם אנחנו באמצע תור. קדימה, מי הולך למות ראשון? אני מניח שאחד מאלה. אף פעם לא ראיתי חרקות. שלא. אני אתעלף, אתה רואה אותי. נו, יש אחד למעלה. שירד איזה פחדן, איזה פחדן. איזה פחדן. לא, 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 לא. הייתי רואה בשמחה. אנחנו מקשיב. מה זה סרט? אתם ביחד? אל תגידו שאתם ביחד. התור הזה לא ייגמר לעולם. כולם מחכים. 5 אנשים שנפסלו מחכים. יאללה, אין מה זה. אנחנו בתוך מערה. לא, קדימה. יש לך בעיות, אתה יודע. קפוץ עליי, מה כבר יקרה? אני אצא מהטוב. יודעים מה? אני אחזר עליכם או עד שיגמר התור, או עד שאני אמצא תור נורמלי שאפשר כבר לשחק בו, אז זה כבר חוזר. אוקיי חבר'ה, חזרתי ומצאתי תור שאפשר לשחק בו, סוף סוף. מה? נו באמת, מי אתה שתראה עליי חצור? מה אתה מודות? תפסיק. שלום שנכנס. הללויה. נו, לך קבענו אותה איתי. נוכל להיות ביחד. לא. מה? לקחו לי את כל זה, חברים. אני חייב להיות בו משהו שמספיק. ייי! פאוצ'וק. לחם חם. סתם הקשר לחם חם. רק אוכל ותפוחים, ואין לי שום כלי נשק. אוי לא, מה זה? מי עושה זה? הצעה. סוף. היא חצי. תעדו אותי. אוי, תורידי את הלרעים, אני ככה לא יכול לראות אותך. כשאתה טלף אפשר לראות אותה. אי אפשר. קח תפוח ופופצ'וק. אוקיי, חבוד. וככה משחקים, כי יש לי 10. אני צריכה לך בעיה. אין לך יותר טוב לי 10. זה עושה. נזירות. אחד מת. כבר אחד מת. עוד אחד מת. טוב, זה רק אתה, אני ועוד מישהו אחר. אוי לא. מה? סתעיף את זה, אידיוט. לך, אידיוט. לך. לא רוצה. אני בא. מאיר, תן לי. אוי לא. ירוג את המחקה שלי ממנו, סתם דפים. מה הוא דאג אותי? מה דפוק? אני משתדל. וואו. אוי לא. חייב להיות פה משהו. טבע למעלה. אוי.
תיבה. just, לא, חבר סתם מערפון. ראיתי יותר, היו לי עוד יותר. ראיתי צבים. היי, גופה. דה. בוא נראה אותך, אני ארוק אותך. מה? נעל עץ לא משתווים לנעלי קל. אוקיי, הנה. אוי, לא. אותי לא. תבוא, אוקיי. אולי תרוץ, יהיה נחמד. אני חייב למצוא. לא! יש! כן. מהר חייב להגיע. מהר לקחת משהו. קצים, תפוח. מהר, פיקקס, טיים. קצים. גוי. חרב. הוא מת. אמא! איזה חרב, אוי יעל. איזה... זה... דפוק. מה אתה רוצה? פניי. טוב, יש חברים. איך זה קורה? איך זה קורה? זה כאילו מתחלפים. קצה. מה לי בטעם שוף. מוכנים. אני מוכן להתחיל. בבקשה, בטח. מה? רק שלושה? מה זה הקלה? לא, בצינות. שיהיה יותר, שיצטרפו למשלך. טוב, אני אחסה אותה בלי שניים, ביחד, כתובים ביחד. שניים! ואת ראיתי את הדמות בעבר. סקין! לא! זה, מה? שיט. שניכם הולכים ליפול. יש כאן מישהו? TNT! לא, מייגוד. ככה אני יכול להרוס לי את החיים. זה נפל עליו, אם תעשו. מה זה, כמה מצוות יש כאן? אני עוד נפלתי למטה. איפה? מה? לא, הפסדתי, אני אערוב אלוף בזה. אין בעיה. הלך עליכם אחר כך, אתם תראו. יפה. עוד מישהו נכנס. נו יאללה, מה זה? ידע. ריקה סן. איזה שם זה ריקה סן? רוטור, שיצחק גם. שואלי נחמדי. אבל אי אפשר להיות ביחד, אתה יודע. זה לא הולך ככה, טוב, אני באת ביחד. אין ביחד. אנחנו חסמים להם זה צורה. אוקיי? בסדר, אפשר להיות ביחד, אבל הם לא מפילים אחד לשני. אני אפילו לא יכול לקרוא. אוקיי, תן לי. נחמד מאוד לצדך. שין קווין. לילי בללילו. פעם זה פתוח, פעם זה דבר, זה חסר. חברי, I'm so sad. Waiting for that.
דתה. מה? אוקיי, מתחילים. טיפלי יא מצפנת. לא מספרת, יופי. אז מה תכננו בעצם? יש באגים. זה הבאג, ורגע זה נתקע. וכדאי שזה לא יקרה. שזה לא יתקע. ניצח. אופס. טיפול. זה יצא איתך. בואי. מה אתם ביחד? בואי. לא תפילי אותי. ניצחתי. בוא נראה אתכם נגדי. אני מלך השלג האלוף עולם. הם ביחד, מה זה? לא, זה לא הולך לקרות. טיפי. אוי. לא יקרה, פשוט ככה. רמאיות. אני עובר. שומעת אותי? עובר. אין מצב שאני נשאר. עכשיו תורך לשפוט. איזה רמאיות, לא מגיע לכם לזכות בכלל. אתם רמות. איזה מעצבן, לא. בוא. רוצים? בוא, אני מציע את שניכם. יודעים? 2 עליי, רוצים? תקבלו! מה? לא הבאתי, לא. בואי. מה אני כאן? תקי. אופסי. מגיע לך! לא. תפלי לא, את יודעת. קדימה. אני יותר טוב משניכם. לא, חייב לראות לאן אני הולך. לא, זה לא הסוף, זה עוד לא הסוף. זה עוד לא נגמר. פרוטן. קבום. באג. אני אמרתי שיש באג. די, יותר מדי באג. שמים לב. בואי. ואז כאילו, אני לא רואה לנקות את זה, די! אני לא יכול. אם עוד פעם קורה באג, אני לא יודע, אני יוצא מיליון. במקום הזה שתגיע. בואי. גם, לא נפלתי מטה. אין בעיה. עכשיו תפלי, אני אלוף השלג. המפוריות. לא תפילי אותי, לא. זה פגעות. אני ניצחתי. אולי. קבום. סלמת מאחנה. זו עוד תשחק. את לא טובה בזה, אבל אני נותן. אני פה ולא שם, כי אז לא אפי לשכם, ושמות אותי. בוא נראה אותך, בואי, אין לך סיפור, לא פחות סיפור. טובה כמוני. אנחנו נפלם, תתעלף נוראי. פשוט. בואי. דשא. שונא דשא. ראיתי אותך. את כאן. נכון. הנה את. תפסתי. בוא נראה. עוד אחת. סתפו שריי.
להצטרף, אבל אני מנסה שיער. התור הזה הולך להיות ארוך! מה? כולם בנות! זה מה? שאני הבן היחיד פה הטוב. כי אני הכי טוב. זה הכי מתאים, כאילו, כולם בנות. אני... אתה יודע, זה הולך להיות קצר. באמת, לא תנצחו, אני לא... קדימה, מי ינצח? יואי! והתור נגמר. קדימה. מלחמה. אוללה, היא ניצחה. מייס! היא ניצחה 3 פעמים ברצף. לא יקרה, אין דבר כזה. שומעת? אין מצב, אני אנצח עוד היום. אין מצב שמקשיב לזה. שלום לכולם, אני כאן רוני חדד. אתה חושב שזה מצחיק? מאיפה הבאת את זה? אופי, קישטה. אז מה קורה? זה הכובע הזה, חג מולד היום? מה זה חג? אתה יותר קטן ממני, מה זה קטן? אומייגאד. אם אני גם מתקפה. זומבי יום הולדת. נו, מה הבעיה שלך? עולה. אני אשים את זה לו. עכשיו אני קריפר. רואים אותי. אני חייצר שעוד יעסקן חייצר. כבום, בדיוק. מוכנים. רדי. שתי נצאו. יופי, זה יותר כיף. בוא, מי שנופל, אתה יודע? שומע. אתם נצאו אותי בזה, אני אלוף בזה. אני לא צוחק. מישהו שמע אותי צוחק פה אי פעם. ביי. מה אתה? פאק. היי טוב! מי ינצח? הוא הזומבי או המוזרה? מי ינצח? הקרב מתחיל. הזומבי ניצח! אוקיי. סתם מעצבן! שונא! גם... לא! סתם, אתה מצחיק. גם סתם בלוק אותו דבר! בוא נראה אתכם. אני הפרפוס הטוב ביותר. יא! אני כאן נצליח קצת. וואו! נראה אותי. לא רואה שאני עושה לך משהו. קאמן! דני, בואי נראה אותה. מוכנים? גו! זומבי! ניצחון שלי ועוד אחד. מוכנים? Let's do this. ניצחון אחרון.
נראה אותך. שיט! לא יאמן. אין מצב, זה התור האחרון, אני חייב לנצח. עוד ניצחון אחד שלי. אני אורבריין, נו. קוקו. בוא נראה אותך, טוב כזה. כמובן. מתחת לך. מי ינצח? הוא השני. בוא נצפה. אתה עושה את זה, אני עשיתי. חמורות הטלפים. הוא ניצח, חברים. אז זומבי ניצח. ועכשיו הניצחון הולך להיות שלי. אתם יכולים איתי, עכשיו אני הולך לנצח. אני אוכל לגמור את החלק הראשון של פרק אחד, כן. נעשות חלק כזה. מי אתה? אני חדש. אבא. what the hell? Come on. מה? לא! לא יאמן. what the fuck? לא יאמן, היה. עכשיו אני ניצח. היה, בוא, קדימה, יא, זומביית. בוא נראה אותך, את כבר עלית לי על כל את יודעת. תפסידי בסוף, אף אחד לא ניצח אותי שהוא עוד ברח ממנו בסוף הוא נפל להם. אוי, הנה קרב מתנהל שם. קדימה, בואי. תענית, מה? לא יקרה, תפיל אותי מזה. סלחה לי בטעה. קדימה, בוא. אתה רוצה קרב? קדימה. היי. חייב לנצח! אתם שומעים אותי! אל תגיימו לי לעלות ארוך! אם אתם רוצים מלחמה, תקבלו מלחמה! אופסי! קצת עזר. צריך להיות בקצב מהיר יותר. היי! אתם תלכו בלי עונש! אתם שומעים אותי! אויה! קדימה, בוא נראה אותך! קדימה! בוא! זומבי בו מפגשים, גם אני רוצה לעבור פגישה, נשמח להם בפגישה. מלחמה, כולם אחריו, התקפה, קדימה, נתקוף,
קדימה, זומבי רשע. מה? מישהו נפל על זה זומבי? אני מניח שיפל על זומבי. אני משחק את זה למרות שמישהו כל כך על זה. ואני לא יודעת כל זה. זה כבר מצוין ביותר. חולה, וואלה, יאללה. טוב חברים, בסוף לא ניצחתי, מישהו אחר ניצח. אבל זה היה הסוף של החלק הראשון של הפרק. של פרק 2. משחקי אונליין. אז כן, מקווה שנהנתם. תעשו לייק וסאב. ונראה אתכם בפעם הבאה. יאללה, ביי חברים.